זה מה שאת עושה בעבודה? אוכלת? את יודעת שכשנהגתי לפה? שואו, מי היה מאמין שעל המשפט הראשון את תזכירי את זה שיש לך רישיון? אז כשנהגתי לפה עם האוטו שלי... ואת זה שיש לך רכב משלך. אז כשנהגתי לפה באוטו שלי, ישבתי וחשבתי מה תהיה ההחלטה הראשונה שלי בתור מנהלת הבורגראפ בסניף כפר אלון. לאכול את כל הקינוחים במקום. לא. להחליף את כל הקינוחים הדוחים שיש כאן ולבחור קינוחים חדשים לסניף. שיו, מה זה? תביא לי תומת זה, זה נראה מה זה טעים. נכון! מה זה, שקדים? שקדים מקורמלים, לא סתם שקדים. די, נו! מקורמלים, את יודעת שאפשר לרמל שקדים? וואו! יואו! וואי, הלוואי שאני הייתי יודעת להכין את זה, אוף. לא, אסביר אותך תמוז, נראה לי שתתרכזי בדברים החשובים. מה, למה? למה? כי גם אני וגם את יודעות שאת לא יודעת להכין טעים. לא נכון, מה, מה? אוקיי, בסדר, בסדר. אבל אני יכולה להיות מדהימה בזה. את יכולה להיות מה שתרצי להיות. הדלקת. ביי. ביי. תמוז, משהו נשרף. הכל בסדר, תמוז. הכל בסדר, אני פה, אני פה. אקברי. אני פה, הכל טוב. אני מתאמנת. אני מקווה שאת גם מתאמנת בלנקות אחרייך את כל זה, תמוזי. כן, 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 ברור. אני חושבת גם שאני הבנתי מה עשיתי לא נכון, ועכשיו זה יצא לי מוש. טעים. אני בטוחה שזה יצא נהדר. תמוז, אני חייבת להקפיץ לדורי כמה דברים. אוקיי? אני הולכת להחליף בגדים ואני נוסעת. את תסתדרי? את יכולה. שהסיבוב הבא, הבא, הבא שלך יצא יותר טוב. מה? לא, אוף, אוף, אני עשיתי כל מה שהיה כתוב במתכון, למה? מאמי שלי, אף אחד לא נולד קונדיטור, חוץ מסבתא. אבל אני התאמנתי המון כדי להגיע לרמה שלה. את יודעת מה? יש לי רעיון.